עולם בתוך הים, כתבה ריקי זקן. בתוך הים ישנו עולם. בתוך הים, במעמקים, חבויים בתים קטנים. סרטן ומדוזה, שכנים, ולעיתים צובט, אי לעיתים ארסית. ובין הגלים, סוחים ומתגלגלים, כוכבי ים קטנים, יחד עם לוויתן וקריש. בתוך הים ישנו עולם, בתוך הים, במעמקים, בין הצות, בין אלמוגים. תמנון, אמנון, ספמנון, כולם אחים, מקוסקסים, צבעוניים. שתים בשקט, בדממה מופלאה. את שפתם אין איש מבין, את שפתם אין איש יודע. ושפתם כה נעימה, לו יכלו כך בני אדם.